Shishya Chitta Vilasine Vidita Akhila Vidyaya Moksha Vigna Vighatine Samya Kashi Nivasaya Deshikaya Viragine Chaitanya Nanda Rupaya Jivan Muktaya Mangalam Om Shanti Shanti Shanti. Shri Sadgurudev Maharaj Ki. ערב טוב לכולם, מאוד מודה לכם שבאתם היום. אני לא הייתי בחלק הראשון של האינטרודקשן, אז אני אגיד כמה מילים, מספר מילים על עצמי. השם שלי הוא סוואמי קאשי, או סוואמי קאשי מוקטננדה, ואני סניאסי או נזיר, שחי בצפון הודו ושייך למסורת של אדי שנקראצ'ריה, שהיה פילוסוף ידוע מהמאה השמינית לספירה. ואני חי כיום בהודו במקום שנקרא אוטרקאשי. אני נולדתי לפני כ-45 שנה בקיבוץ, בקבוצת יבנה, ביד אשדוד. וגדלתי שם יותר מאוחר, עזבנו את הקיבוץ. כשהתגייסתי לצבא הלכתי ל-217 לדובדבן, זה היה בזמן האינתיפאדה הראשונה, בדיוק בתקופה אני חושב הסוערת ביותר, בין שנת 90 לשנת 93. ושירתתי בתור לוחם ביחידה במשך 3 שנים. אני אומר את זה כי זה קצת רלוונטי לנושא שבו אנחנו דנים היום. ולאחר השירות הצבאי נסעתי למזרח, חזרתי לארץ, התחלתי ללמוד באוניברסיטה, ואיפשהו בפברואר 97 למעשה, הלכתי לשיעור יוגה במרכז שיבננדה בתל אביב, בשדרות חן, ונתפסתי, התחלתי לבוא באופן קבוע לשיעורים, מאוחר יותר גם לסאצנגים, למפגשי מדיטציה, וכשנה לאחר מכן נסעתי לאיי הבאהמאס לעשות את קורס מורי היוגה שלי. כשחזרתי לארץ פתחתי מרכז ליוגה בגבעתיים, ומהר מאוד נכנסתי עמוק יותר ויותר לתחום הזה של היוגה, ובאופן ספציפי מאוד נמשכתי לפילוסופיה, במיוחד לפילוסופיה שנקראת פילוסופיית הוודנטה. פילוסופיית הוודנטה היא אחת משש שיטות או שש בתי הספר הפילוסופיים האורתודוקסיים האותנטיים בהודו. כנראה נחשבת לחשובה מביניהם, ומאוד מאוד התחברתי למה שגיליתי שם, ולאט לאט נכנסתי יותר ויותר עמוק, ובשנת 2000, כשסיימתי את התואר הראשון באוניברסיטה, נסעתי להודו ושם פגשתי את המורה שלי, והייתי איתו עד שהוא נפטר בשנת 2003, רוב הזמן, למדתי ממנו הרבה מאוד, ואחרי שהוא נפטר, המשכתי לנסוע להודו לעיתים תכופות, כל שנה למשך כמה חודשים, כשכל הזמן אני ממשיך ללמוד ולהעמיק, והידע שלי, העניין שלי הולך וגובר, ובסופו של דבר, לפני 2.5 שנים, קיבלתי חניכה בסניאסה, נהייתי סוואמי, וזהו, וזה מה שאני עושה. אני גר שם ולומד, תלמיד מן המניין, ובשאר הזמן אני מסתובב בעולם בהרבה מאוד ארצות, הרבה מאוד מקומות, ומרצה על הפילוסופיה הזו. כמו ששלמה סיפר, יצא לנו להכיר, ומאוד היה חיבור מאוד טוב בינינו, ומאוד שמחתי כשהוא הזמין אותי לבוא להרצות פה. הנושא של השיחה הזו הוא
בראי הבאגבד גיטה, אם אני לא טועה. לפני שאני ממש מתחיל, אני רוצה לעשות דיסקליימר. איך אומרים בעברית? דיסקליימר. איך מבינים? אני לא פסיכולוג, אני לא מומחה לטראומה, אני לא למדתי את המקצוע, ואני גם לא עסקתי בזה בצורה מאוד מאוד ענפה. התחום ההתמחות שלי, או תחום הידע שלי, הוא בעיקר בפילוסופיה של היוגה, אבל כן יצא לי לדבר בעיקר עם וטרנס מצבא ארצות הברית, שסובלים מ-PTSD, שזה הלם קרב בעברית? כן. אנשים שסובלים מהלם קרב, הייתי במספר סדנאות וכולי, וגם כן זה שם מאוד נגע לי, וראיתי שזה עוזר לאנשים, שיש לה, בפילוסופיה הזו, שיש ליוגה מה לומר בנושא, ולכן שמחתי לדבר בנושא הזה. אני רק רוצה להבהיר שאני לא, אני לא מומחה בנושא של טראומה. רציתי לשאול כמה אנשים בין הקהל פה מכירים את הבאגבד גיטה, שמעו על הבאגבד גיטה. מספר. כמה אנשים קראו את הבאגבד גיטה? קצת פחות. בסדר גמור. זה רק פשוט שאני אקבל מושג. אז אני רוצה לפתוח באמת בהצגה של הטקסט הזה ורקע. יש לנו זמן קצר מאוד, והנושא הוא נושא מאוד מאוד רחב, אז אני באמת רק אתן נגיעות קלות. ומאוחר יותר, אם יש לכם שאלות, אני יותיר זמן לשאלות, ואז נוכל, אם יש לכם שאלה ספציפית, נוכל מעט להרחיב בנושא הזה, אוקיי? הבאגבד גיטה הוא טקסט שנחשב לאחד משלושת הטקסטים הבסיסיים של פילוסופיית הוודנטה, אותה פילוסופיה שאותה ציינתי מקודם. והוא נחשב לעממי ביותר מביניהם. זאת אומרת, זה טקסט שהרבה מאוד אנשים קראו, והוא מאוד מוכר וידוע ויחסית קל לקריאה וללימוד, ולכן הוא נעשה מאוד פופולרי. זה טקסט שכתוב בשפה, שפת הסנסקריט, שפה העתיקה של הודו. הוא מורכב מפסוקים שכתובים בצורה של שירת משקלים. זאת אומרת שמספר העברות בכל שורה זהה, ולכן ניתן לשיר אותו ולשנן אותו ולזכור אותו בעל פה. הוא כולל 700 פסוקים, ולמעשה הוא חלק מיצירה הרבה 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 יותר גדולה שנקראת מהאבהרתה. אוקיי? מהאבהרתה זה שיר, גם כן כתוב בצורה של שירת משקלים, שבלי שום ספק הוא השיר הארוך ביותר שנכתב מאז ומעולם. הוא כולל כ100,000 בתי שיר. זה משהו, יצירה עצומה, מאוד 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 יפה, מאוד מרגשת. זה סיפור, היא מספרת סיפור של משפחה מלכותית בצורה מאוד מאוד מיוחדת. והסיפור הזה הוא הרקע של הטקסט הזה שנקרא הבאגבד גיטה. כדי להבין את הבאגבד גיטה, כדי להבין את הלימוד שמתחולל שם, צריך לפחות היכרות מאוד מאוד בסיסית עם הסיפור של המהאבהרתה. אנשים שקוראים את הבאגבד גיטה בלי שום רקע לגבי הסיפור רקע, מאוד התקשו להבין מה מתחולל שם. משום שהאופן שבו קרישנה, שאני תכף יאמר עליו מספר מילים, מלמד את ארג'ונה, הוא מאוד מאוד לא אינטואיטיבי, מאוד מוזר, הייתי אומר. אז אני רוצה בשלוש מילים לספר לכם את הרקע, אוקיי? ישנה משפחה מלכותית שבה יש שתי קבוצות. בצד אחד יש לנו את חמשת האחים שנקראים הפנדבאס, הם בסיפור שלנו ה-good guys, אוקיי?
ובצד השני יש את בני הדודים שלהם, שהם קבוצה של 100 אחים, אל תשאלו אותי איך, אני יכול לספר לכם בהזדמנות אחרת, 100 אחים שהם נקראים הקאורוואז. אוקיי? ויש קונפליקט ביניהם. הפנדוואז הם אלה שאמורים לרשת את המלוכה, והקאורוואז מאוד כועסים, מקנים בהם, הם רוצים לקחת את המלוכה לעצמם, כמו כל הסיפורים שזה, עד כאן זה לא משהו שהוא יוצא באופן. בכל אופן, מגיעה סיטואציה שבה נערך קרב, מלחמה, מאוד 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 גדולה, היא כללה משהו בסביבות 4 מיליון לוחמים. תחשבי, אנחנו מדברים על לפני כ-5,300 שנה. ואם תשאלו אותי אם זה סיפור אמיתי, אם זה אגדה, אם זה תיאולוגיה, אם זה מיתולוגיה, אני אשאיר את זה לכם. באופן בסיסי עושה רושם שהמלחמה הזאת היא אכן התרחשה מבחינה היסטורית. אם בדיוק הסיפור הזה קרה כמו שהוא מתואר, כנראה שלא. אתם יודעים איך זה בהיסטוריה. אבל זה לא משנה, אנחנו עוסקים בספר, בסיפור. אז יש מלחמה מאוד מאוד גדולה בין שני הצדדים האלה, שני הכוחות האלה, הפנדוואז מצד אחד והקאורוואז מצד שני. אחד מהפנדוואז, אחד מבני הפנדוואז, נקרא ארג'ונה. ארג'ונה היה לוחם מאוד מאוד גדול, מאוד דגול. הוא היה קשת הכי טוב שנולד אי פעם, והוא אחד מהלוחמים המרכזיים במלחמה הזאת בצד של הפנדוואז. לפני המלחמה הוא ניגש לקרוב משפחה שלו שנקרא קרישנה. קרישנה הוא דמות מעט מסתורית. מצד אחד, קרישנה הוא התגלמות של האל וישנו על פני האדמה. מצד שני, קרישנה מופיע כאדם רגיל שקיבל את המלוכה, מלך במקום שנקרא דוארקה, ורוב האנשים רואים אותו כבן אדם רגיל, יש לו חברים ואויבים וכו'. אבל לארג'ונה היה כבוד מאוד מאוד גדול לקרישנה, וגם ארג'ונה ידע שלקרישנה יש איזה שהם כוחות מיוחדים. הוא לא ידע בדיוק מי הוא קרישנה עד באגבת גיטה עצמה, אבל הוא ידע שקרישנה הוא משהו מיוחד. וקרישנה בחר שלא להשתתף במלחמה הזאת. זאת אומרת, הוא בחר שלא לשאת נשק, שלא להילחם. הוא לא אמר שהוא לא השתתף, אבל הוא אמר, אני במלחמה הזאת לא הולך לשאת נשק. אז ארג'ונה ביקש ממנו טובה. ארג'ונה ביקש מקרישנה שיהיה הרחב שלו, שיהיה הנהג של המרכבה שלו, כשהוא נלחם בחץ וקשת בשדה הקרב. וקרישנה מסכים. עכשיו, זה לא משהו שהוא מובן מאליו, כי קרישנה היה מלך, ורחבים בדרך כלל זה מהכיתה הנמוכה, זה לא אנשים כאלה, אבל בכל אופן קרישנה מסכים, וקרישנה נהיה הרחב של ארג'ונה במלחמה. מגיע היום של המלחמה, מוקדם בבוקר, בשדה הקרב, עומדים ערוכים זה מול זה שני הצבאות, וממש לפני, כבר התחיל הרבה המולה ורעש, ואז ארג'ונה פונה לקרישנה ואומר לו, קרישנה, בבקשה, תסיע את המרכבה שלנו, תשים אותה בין שני המחנות, אני רוצה להסתכל, להתבונן על אלה שערוכים כאן למלחמה. קרישנה לוקח את המרכבה, שם אותה באמצע, מסתובב לארג'ונה ואומר לו, תראה את כל הקורוז שהתאספו כאן. קורוז יכול להתייחס אל הקאורוואז, אל האויבים, אבל למעשה, כמו שאמרתי, הם בני דודים, שתי הקבוצות הם קבוצות של בני דודים, ולכן זה מתייחס אל כולם. באותו רגע, ארג'ונה חווה משבר. ארג'ונה למעשה
נכנס, אם תרצו, להלם קרב. באותה נקודה, ממש לפני שהקרב התחיל, וזה ארג'ונה שכבר השתתף בהרבה מאוד קרבות והרבה מאוד מלחמות, פתאום ארג'ונה מתמוטט. והבאגבת, פה אנחנו מדברים כבר על ההתחלה של הבאגבת גיטה. זה הפרק הראשון של הבאגבת גיטה מתאר את הסיטואציה הזו. וזה מתאר איך השיער שלו עומד, הוא מזיע, קשה לו לעמוד, הידיים שלו רועדות, הוא מתיישב, הוא לא יכול לקום, הוא בוכה, הוא נמצא במצב מאוד מאוד עמוק של סטרס, והוא פונה לקרישנה והוא מתחיל לתאר בפניו את הדילמה שלו. אומר לו, קרישנה, אני לא יודע מה לעשות. אני פה בקרב הזה שהוכתב על ידי דוריודנה, בן דוד שלי הרשע, ואני נקרא פה להילחם בפני, אל מול האנשים שאני הכי אוהב. שוב, אני לא רוצה להעלות אתכם בפרטים, אבל סבא רבא של קרישנה, פחות או יותר סבא רבא, בישמה, הוא נמצא בצד הנגדי, והגורו של ארג'ונה, המורה שלו, גם נמצא בצד השני, דרונה. וארג'ונה יודע שהוא זה שצריך להילחם לשניהם. תנסו אתם לדמיין סיטואציה שבה אתם הולכים לאיזשהו קרב, ואנשים שהכי יקרים לכם בעולם נמצאים בצד של האויב. ארג'ונה מתמוטט. הוא אומר, הוא מתחיל לתת סיבות לקרישנה מדוע הוא לא רוצה להילחם. מדוע הוא מעדיף למות ולא להילחם באנשים האלה. הוא מונה מספר רב של סיבות מדוע המלחמה הזו היא מיותרת, מדוע המלחמה הזו לא תוביל לשום מקום. הוא אומר לו, לדוגמה, הוא אומר, האנשים שעבורם אנחנו נלחמים היום הולכים למות פה בשדה הקרב, אז מה הטעם להילחם אם הם הולכים למות? עדיף כבר שניתן את הממלכה לקרוואז והכל יהיה בסדר. עכשיו, קרישנה הוא נקרא אל היוגה. הוא המורה הכי גדול של היוגה שנולד אי פעם. הערך הכי גדול ביוגה, למי שלמד למשל את היוגה סוטרות של פטנג'לי, זה האימסה, non-violence, אי פגיעה, אי אלימות. זה הערך העליון. למעשה, כל המוסר באשר הוא מתבסס על הנקודה הזאת, אי פגיעה, אי אלימות. אנחנו נדון בזה היום ואנחנו נראה שזה לא דבר פשוט, זה דבר שהוא מאוד מאוד מורכב, אבל זה הבסיס. הבסיס הוא אי פגיעה, והיינו מצפים, ובדרך כלל כשאני מרצה ואני מלמד, אנשים מאוד מאוד מופתעים, כשאני מלמד קורסים של גיטה, כשאני אומר להם שקרישנה אומר לארג'ונה, אתה חייב להילחם. ארג'ונה מנסה לומר לקרישנה, אין טעם במלחמה הזו. במלחמה יש רק מפסידים. המלחמה הזאת היא תוביל רק לסבל, לכאב, ולא יצמח ממנה שום דבר. ולעומת זאת קרישנה אומר לארג'ונה, לא, אתה חייב להילחם. וכאן נכנס הנושא הזה של החובה של חייל לשדה הקרב. עכשיו, הבאגבד גיטה גם משמש כסימבול לחיים שלנו היומיומיים. יש לנו את המלחמה בין, אם תרצו, יצר הטוב ויצר הרע. אנחנו קוראים לזה המלחמה בין ההכרה הגבוהה להכרה הנמוכה. זה לא משנה איך קוראים לזה, אבל הקונפליקט הזה התמידי שאנחנו מוצאים את עצמנו. בחיים שלנו אנחנו כל הזמן מוצאים את עצמנו בסיטואציות שבהם אנחנו צריכים לעשות בחירות. והבחירות האלה כמעט אף פעם אינן בין הטוב לרע. נכון, אנחנו מכירים את זה. אצל ילדים הכל מתחלק לטוב ורע, אבל כשאנחנו גודלים, כשאנחנו מתבגרים, אנחנו לומדים לראות שזה לא עובד ככה, נכון? הבחירות שלנו הן תמיד בין משהו שהוא לא אופטימלי למשהו שהוא אולי עוד פחות אופטימלי, נכון? הבאגבד גיטה לוקח את זה
אל הקצה, מציג את זה בצורה מאוד מאוד קיצונית, רק כדי להדגיש את התובנות האלה, כדי להדגיש את הסיטואציות, כדי להדגיש את הדילמות. אבל הדברים האלה נכונים עבורנו ביום יום. בצורה יוצאת דופן, הדברים האלה נכונים ורלוונטיים לאנשים שמשרתים בצבא. ולכן, הבאגבד גיטה הוא טקסט שהוא מאוד מעניין לאנשים שבאים מהתחום הזה, לאנשים שחווים PTSD וכו'. לגבי חובה, הנושא של חובה, תורת הוודנטה, או למעשה אפילו מעבר לזה תורת המוסר ההודית, ואני לא אכנס עכשיו להבדלים ביניהם, מבחינה באופן בסיסי בין שני סוגי חובות. יש חובה אוניברסלית ויש חובה ספציפית. אוקיי? ההימסה או אי פגיעה היא חובה אוניברסלית. זה נכון לכל אדם, בכל סיטואציה, בכל מצב. הרעיון הוא שעלינו כבני אדם לשאוף במידת האפשר, על פי הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, להימנע מפגיעה מכוונת בשום יצור חי. זה הצד הפסיבי של הציווי הזה, אם תרצו. הצד האקטיבי של הציווי זה באופן אקטיבי להביא לרווחה ולשמחה, או איך שתקראו לזה, לטוב עבור כל יצור חי, במידת האפשר. אוקיי, זה נקרא ההימסה, זוהי חובה אוניברסלית, זה נכון לכל אדם, בכל סיטואציה. אבל יש גם סדרה אחרת של חובות שנקראות חובות ספציפיים. נקראות חובות ספציפיות. מהי חובה ספציפית? למשל, חובתו של החייל להגן על ארצו. על החייל להגן על ארצו. אני לא חייל, כיום. ולכן היום אין לי את החובה להילחם עבור מדינת ישראל. יש לי חובות אחרות, לשלם מיסים, להיות אזרח שומר חוק וכו' וכו' וכו', אבל כיוון שאני לא חייל, אין לי את החובה הזאת. לרופא יש את החובה לרפא. אני לא רופא, אין לי את החובה הספציפית הזאת. כמובן שאני צריך לעזור לכל יצור חי, אבל אין לי את החובה הזו שיש לרופא. או אם תרצו יותר ברור, לשוטר. נכון? שוטר שהוא רואה הפרת סדר, יש לו את החובה למנוע את זה. אני בתור אזרח אסור לי להתערב בסיטואציות מסוימות, אפילו על פי החוק. זאת אומרת שהחובה הזו של הרופא, של ה... שוטר של החייל, היא חובה ספציפית. ועכשיו אנחנו רואים שלפעמים, למעשה אם נתבונן את זה, אנחנו נראה שזה קורה לעתים קרובות, נוצר קונפליקט בין חובה אוניברסלית לבין חובה ספציפית. נכון? למשל, חייל בשדה הקרב מגן על ארצו. נכון? זוהי החובה הספציפית שלו. יש לו חובה להגן על המדינה שלו. המדינה שלו מותקפת על ידי האויב, והוא צריך להגן על המדינה. האם ניתן לעשות את זה בלי לפגוע באויב? בדרך כלל לא. זה לא ניתן לביצוע. כאשר אנחנו מגינים על המדינה שלנו, כאשר חייל מגן על המדינה שלו, מצופה ממנו לפגוע בחיילי האויב, לנטרל אותם לפחות, להרחיק אותם. זאת אומרת
שנוצר קונפליקט בין החובה הספציפית שאומרת תפגע באויב לבין החובה האוניברסלית שאומרת אל תפגע בשום יצור חי. נכון? ונשאלת השאלה, מה עליי לעשות? התשובה שתורת המוסר הוודית, אם אפשר לקרוא לה ככה, קובעת, היא שחובות ספציפיות אוברול, איך אומרים בעברית? גוברות, שולטות, בחובות אוניברסליות. החובות הספציפיות של אדם יש להם כוח רב יותר מחובות אוניברסליות. עכשיו, כמובן, זה מציף לנו כל מיני שאלות מוסריות. מה? האם זה אומר שלחייל מותר לפגוע בצורה חסרת אחריות באויב? האם זה אומר שאני צריך לשאוף לפגוע באויב? התשובה היא לא. התשובה היא שבתוך המסגרת של החובה הספציפית שלי למנוע, להגן על המדינה, אני יעשה את אותה פגיעה נדרשת באויב, אבל אני אעשה את זה עם המינימום אלימות, עם המינימום פגיעה הנדרש. אם יש לי אפשרות להשיג את אותה מטרה בלי לפגוע בזולת, באויב, אני אעשה את זה. אבל אם אני נמצא בסיטואציה שאין לי ברירה כדי להגן על המדינה השירות שלי, עליי לפגוע בזולת, אני אעשה את זה. אני לא אעשה את זה בשמחה, אני לא אעשה את זה מתוך נקמנות, או מתוך איזשהו גישה אחרת בלתי תאורה, אבל אני אעשה את זה. אני אעשה את הרע הבלתי נמנע. זה מה שאנחנו קוראים לו, באנגלית קוראים לזה lesser evil. אנחנו מוצאים את עצמנו נקראים בין שתי אפשרויות, שאחת היא גרועה והשנייה היא גרועה יותר. נכון? זה לא שאנחנו מוצאים את עצמנו, אוקיי, זה יהיה פתרון טוב וזה יהיה פתרון רע. זה מאוד פשוט. אנחנו בוחרים בטוב ונגמר הסיפור. אבל בחיים שלנו בדרך כלל אנחנו צריכים לבחור בין שתי סיטואציות שאף אחת מהן לא בדיוק מתאימה לנו. בסיטואציה כזו אנחנו נבחר את הרוע lesser evil, את הרוע הפחות, המופחת, אני לא יודע איך לומר את זה בעברית. זאת אומרת ש... אותו חייל שנמצא בשדה הקרב ועומד בכלל לפניו האויב, הוא צריך להחליט אם לפגוע בו או לאפשר לאויב לפגוע באנשים חפים מפשע. שתי האפשרויות הן פגיעה. שתי האפשרויות אינן בחירה. שתי האפשרויות אינן טובות. אבל באותו שלב הוא צריך לבחור את הסיטואציה שהיא פחות גרועה, ולכן הוא כן ישתמש בכוח. עכשיו, זה נקודה שאני לפחות במפגשים שלי עם וטרנס מצבא ארצות הברית, מאוד עזרה לכמה מהם להבין, או להתמודד לפחות במידה מסוימת עם מעשים שהם עשו. בכלל אני יכול להגיד, לומר לכם במאמר מוסגר שמהניסיון שלי המועט, ממה שראיתי לפחות, אנחנו כתושבים של מדינת ישראל שנמצאת כבר 70 שנה ויותר תחת מתקפות ואנחנו כמעט תמיד במצב של מגננה, סובלים הרבה פחות משאלות מוסריות ומהלקאה עצמית על מעשים שעשינו בצבא, ושוב, זו הצהרה מאוד כללית, וזה רק מהניסיון שלי, יכול להיות שזה לא נכון, אבל זו התחושה שלי. כשנפגשתי עם חיילים אמריקאים, מאוד מאוד קשה להם להתמודד עם מעשים שנעשו במהלך השירות שלהם, וההתרשמות שלי הייתה
שחיילים אמריקאים לא נקראים להגן על ארצות הברית. הם נקראים להילחם בקוריאה, בעיראק, באפגניסטן, בכל מיני מדינות שאין להם כמעט קשר למולדת שלהם. הם לא, אין להם את התחושה, את השליחות, יש להם תחושת שליחות, אבל אין להם את התחושה המיידית הזאת של אני מגן על המדינה שלי. זה לא העבודה שלהם, זה הג'וב שלהם, זה לא החובה שלהם. נכון. נכון. ולכן אני מצאתי שיש להם קושי מאוד מאוד גדול להתמודד עם מעשים שהם נעשו, ואני פחות ראיתי את זה, לפחות במהלך השירות שלי וכולי, אבל זה בכל מקרה זה במאמר מוסגר. אז אנחנו חוזרים חזרה לסגור את הנקודה הזו של המוסר, של החובה הספציפית לעומת החובה האוניברסלית, והסיכום של העניין הוא שהחובה הספציפית גוברת על החובה האוניברסלית, וזה איזשהו rule of thumb, זה איזשהו דרך שבה אנחנו יכולים לקבל החלטות בצורה יותר מושכלת אם אנחנו מקבלים את ההבנה הזו. אני רוצה עכשיו לגוע בנושא אחר שעוסק בהתמודדות עם טראומה. פילוסופיית הוודנטה מתארת את ההכרה שלנו, והמילה הכרה זאת המילה העברית שבה אני עושה שימוש במקום המילה האנגלית mind, אוקיי? אין לנו בעברית מילה שמכילה את כל המושג הזה שנקרא mind, אז אני לצורך העניין עושה שימוש במילה הכרה, בסדר? פילוסופיית הוודנטה מציגה מודל מאוד מעניין של מבנה ותפקוד ההכרה, איך ההכרה שלנו פועלת, איך היא עובדת. ואני חושב שההבנה הזו יכולה לתת לנו כלים להתמודד בצורה טובה יותר עם תופעות של PTSD, הלם קרב, ובכלל עם בעיות שאנחנו חווים במהלך החיים שלנו. ולכן אני רוצה להקדיש מספר דקות להסבר מאוד כללי. שוב, זה נושא מאוד מאוד עמוק ויש המון המון פרטים קטנים, אבל אני רוצה לתת הסבר מאוד כללי על המבנה של ההכרה על פי פילוסופיית הוודנטה, ואז לנסות לקשר את זה לנושא שלנו. וכמובן זה גם משתקף בתוך הטקסט הזה שנקרא בהגבד גיטה, שהוא הנושא שלנו היום. אני לא רוצה להתרחק יותר מדי מהנושא, אבל אני חושב שזה רלוונטי וחשוב. כל פעולה שאנחנו עושים בצורה פיזית, ורבלית או מנטלית, זאת אומרת פעולה שאנחנו עושים עם הידיים, הרגליים וכולי, מילים שאנחנו אומרים או מחשבות שאנחנו חושבים, כל אלה באים תחת הכותרת פעולה, קריאה, יוצר רושם, יוצר איזשהו שריטה בתת מודע שלנו, אוקיי? בהכרה, אנחנו נקרא לזה בהכרה. עכשיו, אני לא מחדש פה כלום לאף אחד, אני גם לא הולך לחדש כלום לאף אחד, אני רק מציג דברים שכולנו מכירים באופן קצת אחר. אני נותן איזו הצגה מעט שונה, ואולי זה ייתן לנו איזשהו כיוון אחר להתבונן על הדברים, אוקיי? זה בסדר אם אתם חושבים שאני לא מחדש לכם כלום, כי אני באמת לא מחדש כלום, אני רק מציג פן אחר, אוקיי? אז כל פעולה כזו שאנחנו עושים יוצרת איזשהו רושם בתת מודע שלנו, איזשהו רושם בהכרה. אנחנו קוראים לזה בסנסקריט סמסקרה. סמסקרה זה הרושם שנשאר בהכרה שלנו כתוצאה מכל פעולה.
פיזית, ורבלית או מנטלית. למשל, כשאנחנו זוכרים משהו, הזיכרון הזה בא מאותו רושם שנמצא בתת מודע שלנו. אוקיי? זה נקרא סמסקרה. אני אוהב להציג את זה באופן הבא, דמיינו לעצמכם ארגז חול. אוקיי? וארגז החול הזה חלק. אתם לוקחים מקל, ועם המקל אתם חורצים חריץ לאורך החול. אוקיי? זה כמו סמסקרה. יש לנו, התת מודע שלנו הוא כמו ארגז חול, וכל פעולה, כל רושם, כל התרשמות שיש לנו, יוצר איזשהו חריץ בתת מודע. תת המודע שלנו מלא, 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 והמון המון המון סמסקרות. אוקיי? כאשר אני חוזר על פעולה, זאת אומרת אני עושה פעולה מסוימת שוב ושוב, זה כאילו שאני מעביר את המקל שלי באותו חריץ שוב. מה קורה? אותו חריץ נהיה מעט עמוק יותר, נכון? ואם אני אעביר את המקל שוב ושוב, החריץ הזה ילך ויעמיק, ילך ויעמיק, עד שבסופו של דבר יהיה לי שם חריץ מאוד מאוד עמוק. באופן דומה, בתוך ההכרה שלנו, יש את כל הרשמים שאספנו, בצורה של סריטות, של רשמים, של חריצים. כאשר אנחנו חוזרים על פעולה שוב ושוב, אנחנו יוצרים חריצים שהם עמוקים ועמוקים ועמוקים יותר ויותר. כאשר יש לנו חריץ שהוא מאוד מאוד עמוק, איך אנחנו קוראים לזה? נקרא לזה הרגל. נכון? מהו הרגל? הרגל הוא תוצאה של חזרה מרובה של פעולה מסוימת שעוברת מהמודע שלנו אל התת מודע שלנו, זה כבר נעשה באופן אוטומטי. בסנסקריט אנחנו נקרא לזה וסנה. אוקיי? אז יש לנו סמסקרות שזה כמו העברה אחת של המקל, ויש את הרשמים העמוקים האלה שקיימים בתת מודע שלנו שהם נקראים וסנות. דרך נוספת לתרגם את המילה וסנה היא, באנגלית זה נקרא subtle desires, תשוקות עדינות. מה הן תשוקות עדינות? זה לא נשמע טוב בעברית, האמת, אבל subtle desires. ההכרה שלנו מלאה בתשוקות, רצונות, התניות וכולי, דברים שמשפיעים באופן אקטיבי על החיים שלנו. חלק מהתשוקות האלה הן גלויות, הן גסות, אנחנו רואים אותן. אני רוצה עכשיו כוס תה. זה מאוד ברור ובהיר, אני לא צריך, זה לא משהו נסתר. יש לנו הרבה תשוקות כאלה. אבל מצד שני יש לנו גם סוג אחר של תשוקות, ואלה תשוקות עדינות. מה הן תשוקות עדינות? למשל, שני אנשים נמצאים באותה סיטואציה, חווים את אותו דבר, אבל התגובה שלהם היא שונה לחלוטין. ונשאלת השאלה מדוע? למה שאני אגיב בכעס על מה שהוא אמר לי, בעוד ששרון תגיב על זה בגיחוך? הפעולה או החוויה היא חוויה דומה. מישהו אמר לי אתה טמבל, ומישהו אמר לה, אותו אדם אמר גם לה, טמבלי. היא גיחכה ולא הזיזה, ואני התעצבנתי. למה? מה ההבדל? ההבדל הוא כל אותם התניות ורצונות ותשוקות ורשמים שנמצאים בצורה מאוד מאוד עדינה בתת מודע שלנו,
והם גורמים לנו להגיב לסיטואציות בדרכים מסוימות. ולאחרים, שיש להם וסנות אחרות, הם גורמים להגיב בצורה שונה. זאת אומרת שכל האישיות שלנו, כל האופן שבו אנחנו חיים ומגיבים, הוא תוצאה של אותן וסנות שבדרך כלל הן נמצאות מתחת לפני השטח ואנחנו לא מסוגלים לזהות אותן ולראות אותן, ולכן קשה לנו מאוד להתמודד איתן. אתם יודעים מה הדרך הטובה ביותר ללמוד ולהכיר את הווסנות שלנו? זוהי מדיטציה. אנחנו נמצאים במרכז מדיטציה, ואחד הדרכים להסתכל על התהליך הזה של מדיטציה, זה תהליך שבו אנחנו מתחילים לקלף את השכבות ולראות את אותן וסנות שנמצאות בתת מודע שלנו וללמוד איך הן עובדות. תארו לעצמכם את היתרון העצום שאנחנו יכולים להשיג מהבנה עמוקה יותר של מדוע אנחנו פועלים באופן שאנחנו פועלים בסיטואציות שונות. אני אחזור על זה עוד מעט. שנה שעברה הייתה לי סדנה, אני חושב שאתה ציינת, הייתה לי סדנה בפלורידה עם וטרנס, ודיברתי גם על הנושא הזה של טראומה בהקשר של הבאגבד גיטה, ודיברתי איתם על הנושא של איך טראומה נוצרת. אמרתי להם שעל פי הבנתי, אחרי שתיארתי להם את את הנושא הזה של וסנות וסמסקרות, אמרתי להם שעל פי דעתי, הבנתי, ישנם שני אופנים שבהם טראומה נוצרת. יש טראומה שנוצרת כתוצאה מאירוע אחד מאוד מאוד טראומטי. אנחנו כולנו מכירים את זה, בן אדם שהיה נכנס לעזה בצוק איתן, ופתאום היה פיצוץ, חצי מהצוות שלו נהרג, ואש ובלגן וזה, הבן אדם, אנחנו אומרים, שרות. זה מאוד מעניין, המילה הזאת היא שרות, נכון? זה מתקשר לנו לבסנות האלה. למעשה, ברגע אחד נוצרה וסנה. אני תיארתי בפניכם וסנות שנוצרות בתהליך הדרגתי, על ידי פעולות חוזרות ונשנות. אבל כאשר אנחנו מדברים על טראומה, אנחנו מוצאים שפעולה אחת, ברגע אחד מסוים, יצרה וסנה עמוקה ביותר, שמאותו רגע משפיעה על החיים של אותו אדם, להרבה מאוד זמן. ונשאלת השאלה, איך זה עובד? למה? למה הפעולה הזאת היא יוצרת וסנה מאוד חזקה ברגע אחד, בעוד שווסנות אחרות נוצרות בתהליך מאוד מאוד הדרגתי ואיטי? מה ההבדל המהותי בין שני סוגי הפעולה? והתשובה שפילוסופיית הוודנטה נותנת, וזה אגב לא משהו שניתן למצוא כל כך בצורה מסודרת בתוך הכתבים של הוודנטה. כשאתה לומד כתבים של הוודנטה, הם מניחים שאתה כבר יודע את כל הדברים האלה, והם מתחילים הרבה יותר גבוה, ולכן מי שמתעניין ספציפית בנושא הזה צריך לעשות ממש מחקר וללכת וללקט את זה מכל מיני מקורות. אבל בכל מקרה אני אעשה בשבילכם את העבודה, לפחות בצורה שטחית, ואני אציג לפניכם את המסקנות כפי שאני מבין אותן. הרגשות שלנו הם הכוח המניע, הם המובילייזר של המחשבות שלנו. הרבה פעמים אנשים חושבים שביוגה צריך לדכא את הרגשות.
היוגים רוצים להשיג שליטה בהכרה, נכון? כל מי שלמד טיפה מהכתבים של היוגה יודע שמדברים הרבה מאוד על הנושא של שליטה בהכרה. ולכן הרבה פעמים אנשים נוטים לחשוב ששליטה בהכרה המשמעות של הדיכוי של הרגשות. כדי שההכרה תהיה שקטה צריך להכחיד את הרגשות. אבל הרגשות שלנו יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בבנייה של ההכרה שלנו, ולכן תפקיד מאוד מאוד חשוב בדרך הרוחנית. המחשבות שלנו הם המובילייזר, הם הכוח המניע של המחשבות של ההכרה, ולכן הן משפיעות בצורה מאוד מאוד חזקה על הסמסקרות, על אותם רשמים, ועל הווסנות, על אותם נטיות שהן תוצאה של אותם רשמים. כאשר אני עושה פעולה, אני יכול לעשות אותה באופנים שונים. למשל, יושבים פה בקהל הרבה אנשים ומאזינים להרצאה שלי. יכול להיות שמישהו פה בקהל זה מישהו שמאוד מאוד מחובר לנושא הזה, לפילוסופיה הזאת, וזה מאוד מרגש אותו, מאוד נוגע לו. אולי הבן אדם הזה גם קשור אליי בצורה רגשית, ולכן אותו אדם מקשיב קשב עז, קשב מאוד חזק למה שאני אומר, ומכניס לתוך הקשב הזה הרבה מאוד אהבה ורגש וריכוז. באותו זמן יושב פה אדם אחר בקהל, שהוא בכלל נגרר לפה על ידי אשתו. בכלל לא רצה לבוא לפה. הוא נגרר לפה, אמרו לו, תשמע, אתה חייב לבוא. הוא בא לפה והוא יושב, והנושא הזה ממש לא מעניין אותו. הוא גם לא מכיר אותי, אני נראה לו קצת טרללה, קצת קוקו. הוא יושב פה והוא מקשיב. בסדר? מקשיב. הבן אדם שלישי שיושב פה בחדר, והוא למד פסיכולוגיה, מה שאני אומר נשמע לו אידיוטי לחלוטין. שטות מוחלטת. כל ההרצאה הוא רק חושב איך הוא הולך להכניס לי בסוף ההרצאה, בקטע של השאלות, להעביר לכולם שאין לי מושג על מה אני מדבר. אוקיי? עכשיו, בסוף ההרצאה, מגישים שאלון, או מישהו מראיין את שלושת האנשים האלה. על מה הייתה ההרצאה? אתה יכול להסביר לי מה התחולל שם? אז אני לא צריך להגיד לכם מה תהיה התוצאה, נכון? האדם הראשון, זה שהיה מלא קשב ותבונה וכו' וכו', אותו אדם יהיה מסוגל כמעט לצטט מילה במילה מה שנאמר. האדם השני שנגרר לפה, הוא לא יזכור כלום, נכון? אני לא, זה ברור. הוא בקושי יזכור על מה דובר, הוא אמר משהו על טראומה ומשהו, אני חושב, לא יודע, אני משעמם רצח. הבן אדם השלישי שהתעצבן רצח, הוא יהיה מסוגל לצטט בדיוק כמו הבן אדם הראשון. הוא יזכור מילה במילה, הוא יגיד, אתה אמרת ככה, ככה וככה, הוא יזכור כל מילה, נכון? אז מה בעצם הפקטור המשמעותי, הרי ברור לכם עכשיו שמה שקרה זה שיצרנו סמסקרות. על ידי זה שאתה בא להרצאה ומקשיב, זה סוג של פעולה, נכון? אתה יצרת סמסקרות בתוך ההכרה שלך של מה שנאמר פה. יצרת רשמים בתוך ההכרה. אבל עבור האדם הראשון והאדם האחרון, הסמסקרות האלה מאוד מאוד חזקות. בעוד שעבור האדם השני, הסמסקרות האלה הן מאוד מאוד חלשות ובלתי משמעותיות. מדוע? משום שהן לא באות עם רגש, הן לא באות עם תשומת לב והשראה, אם תרצו. נכון? לעומת זה, הבן אדם הראשון הוא מלא השראה ומלא תשומת לב ומלא רגש, אבל גם האדם האחרון, זה שמתעצבן, הוא גם מלא תשומת לב וגם יש שם רגש מאוד חזק. זה רגש שלילי, אבל זה רגש מאוד חזק. ולכן זה הולך מאוד מאוד עמוק.
לכן הוא יזכור, אפילו בעוד שנה, הוא יגיד לפני שנה בהרצאה, אתה אמרת ככה וככה וככה, הוא יזכור את זה. כי זה יגיע עם רגש מאוד מאוד חזק ומאוד משמעותי. אוקיי? זאת אומרת שהרגשות שלנו, תשומת הלב שלנו, והריכוז, הם פקטורים מאוד מאוד חשובים ביצירה של סמסקרות. כאשר אדם נמצא בשדה הקרב והחבר'ה שלו לצוות מתפוצצים לו מול העיניים, יש שם סיטואציה שבשבריר שנייה כל האמוציות שלו, כל תשומת הלב, כל, הכל ביחד בא לידי ביטוי ברגע אחד, ורגע אחד יצר וסנה מאוד מאוד עמוקה. זה מה שאנחנו קוראים לו הלם קרב. נכון? וזה יכול ללוות אותך למשך שנים. למשך שנים ארוכות יכול ללוות אותך אותה סיטואציה שקרתה במשך שבריר שנייה. בגלל שלאותה סיטואציה נכנסו כל הרגשות שלך וכל תשומת הלב והכל נכנס בבת אחת לרגע אחד ספציפי, כמו מכה של גרזן. לעומת זאת, יש סוג אחר של טראומה. יש סוג אחר של הלם קרב, של PTSD, שלא זוכה להרבה מאוד תהילה, אם אפשר לומר את זה בצורה כזו. וזה הלם קרב שנוצר, שנבנה לאורך זמן. במהלך השירות הצבאי שלנו, כלוחמים, אנחנו מוצאים את עצמנו שוב ושוב בסיטואציות קשות, בסיטואציות מאתגרות, שבהם אנחנו צריכים להתמודד עם המוסר שלנו, עם הרגשות שלנו, עם הרבה מאוד דברים. אנחנו נמצאים בלחץ מאוד מאוד גדול, מכל מיני סוגים. והלחץ הזה נבנה. ושוב, תחשבו על המקל הזה שמעבירים בחול שוב ושוב ושוב ושוב. אז שוב ושוב נכנס לעזה ועושה את הבטשים האלה ובא עם קונפליקטים מהאוכלוסייה המקומית וכולי וכולי וכולי. כולנו שמענו את הסיפורים האלה ומכירים את זה. וישנם אנשים שבמהלך השירות שלהם לא התפוצצו להם החברים שלהם מול העיניים. לא היה להם איזה משהו טראומטי באופן יוצא דופן, ובכל זאת האנשים האלה קורסים. בכל זאת האנשים האלה יוצאים מהצבא שברי כלי. כאשר אנחנו מתבוננים על המודל הזה של בניית וסנות, אנחנו יכולים להבין את זה בצורה מאוד טובה. אמנם לא היו שם כל הרגשות וכל תשומת הלב והכל נכנס אל רגע אחד, כמו בטראומה מהסוג הראשון שציינתי, אבל הטראומה הזאת נבנתה ונבנתה שלב אחרי שלב אחרי שלב, עד שבסופו של דבר היא מגיעה לאותו מקום שהגיע אותו לוחם שהיה, שאיבד את חבריו. אז זה משהו שתיארתי, ההתבוננות שלי באותו רטריט שעברתי שנה שעברה, והיה שם אחד המשתתפים, הוא בערב, בסוף כל יום, עשינו מדורה וישבנו על יד המדורה, וכל אחד אמר את ה-gem of the day, מה התכשיט של היום, כלומר מה היה גולת הכותרת של אותו יום מבחינתו. ואותו וטרן, הוא אמר שהוא היה כבר מבוגר בגיל 60 ומשהו, הוא היה חובש קרבי בצבא האמריקאי. הוא מעולם לא היה בשום סיטואציה יוצאת דופן. אבל באופן כמעט יומיומי הוא טיפל בפצועים, והוא ראה את אותם אנשים שמגיעים משדה הקרב, והעסק הזה אף פעם לא היה לו לאן לפרוק את זה, לא היה לו לאן להוביל את זה. והעסק הזה נבנה ונבנה ונבנה ונבנה,
עד שהוא כעס. ומה שיותר גרוע, כל השנים האלה הייתה לו תחושה שה-PTSD שלו, שההלם קרב שלו, הוא לא מוצדק. איזה זכות יש לי שבסך הכל הייתי חובש קרבי ומעולם לא הייתי בשדה הקרב, להיות הלום קרב. זאת אומרת, לא רק שהיה לו הלם קרב, הוא גם היה לו את התחושה שהוא צריך ל... הוא לא ראוי לזה. אני לא הרווחתי ביושר את ההלם קרב שלי. ובשבילו זו הייתה פריצת דרך, אני חושב.